רגע, קודם כל תסבירי מה את עושה. אני עושה, גשר עם אורי, אבא ואני. יאללה, בוא נעשה גשר. בוא, אורי, תזיז את השולחנות לצד. כל אחד בתור שלו. וכל יום אנחנו נעשה סרטון, גם אם אני חוזר מעבודה עייף. ולא, נעשה כל יום סרטון על זה, ונראה כמה אנחנו נצליח להשתפר. טוב, יאללה, תעשי את. אני? כן, את ראשונה. לא, אבל תעשי ככה, לצד הזה. לצד הזה. כן, שנראה את הגשר. אופס. את יכולה יותר? כן. וואי, חיים שלי. תזהרי ליפול. תרימי את הראש למעלה. זהו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, זהו. עכשיו תור אורי. יפה. וואו, טוב, אבל רגע, לא ספרתי לך עד 10, סליחה. הנה, עיקול, אכן. תתרחק, לא רואים אותך, אורי, לא רואים אותך. תתרחק לכיוון כן, ככה. עכשיו, ותחזיק. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יפה, עכשיו תורי. תורך. נחזיק? כן. אבל רואים אותך טוב. את יודעת, מתי שהוא ישכב הנה, עכשיו רואים אותך. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.